מה קרה לך? קשה לי כשהגנים נסגרים. כל הילדים הולכים הביתה ואנחנו לא. יום אחד נגיע. באמת? לפעמים אני מרגישה שהבית שלנו רחוק כמו... כמו... הירח. תראי! חללית! זה מטוס. זו חללית! אתה יכול להישאר ולדמיין מה שאתה רוצה. אני הולכת לישון. ביפ, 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 ביפ. מה אתה עושה? הנה, תסתכלי, זה גלאי החייזרים שלי. מדהים איך עיצבו אותו ממש כמו ענף. זה כדי שלא ישתלטו עליו החייזרים. ביפ, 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 ביפ. יש סיכוי שיהיה אפשר להפוך אותו לגלאי מקומות מתאימים ללינה? רק רגע. ביפ, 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 ביפ. יש משהו בין השיחים. ביפ, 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 ביפ. דובי. כן, זו באמת חללית. מה היא עושה בין השיחים? היא נחתה. צריך להיות מאוד זהירים. אז זה נקרא להיות מאוד זהירים? שקט. הוא יתפוס אותנו. קצת מוזר, לא? חשבתי שמפגש עם חייזרים יהיה הרבה יותר מפחיד. הולכים? עוד לא. אני רוצה לדבר עם החייזר. אמרת שהוא יתפוס אותנו. עובדה שהוא לא עשה את זה. הוא כנראה חייזר ידידותי מאוד. חכי, אני אתקשר איתו. שמי הוא דובי. לא נראה לי שהוא מבין. אתה נמצא על כדור הארץ. אולי הוא מחפש את צורים נבונים? לא, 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 לא. מה אתה עושה? זו נעימה ששרים לחייזרים. היי חייזר, אתה חירש או מה? איבדתי את דרכי בחלל. איבדתי את דרכי בחלל. שנעזור לך להגיע הביתה? איבדתי את דרכי בחלל. צריך לעזור לו. איך? נתקן את החללית, נכניס אותו ונשגר אותו. איפה אתה גר? איבדתי את דרכי בחלל. תראה לנו איפה אתה גר. חזור הנה, אנחנו עוזרים לך. דובי, דובי, אם לא תיזהר אתה תובד בחלל. אני מהמאדים. אני מכוכב הארץ. אני מהמאדים. אני מכאן. במקרה אני דובון חשוב מאוד. מוצאי מדובון שהיה שייך לבני הצולה. אני מהמאדים. אני יודע, אולי תקשיב לי? יש משהו שאני רוצה לספר לך. חכה, אין זו הדרך למאדים. עצור. מסוכן לרוץ בכביש. או, באמת, דובי. דובון מפונק. זה נשאר כאן. הגן כבר סגור. אנחנו נמצא את זה מחר בבוקר. אני רוצה את החללית עכשיו. נחזור לכאן מוקדם בבוקר. יהיה בסדר. לא נכון. בוא הביתה, מתוק. יש דברים שעליך לדעת. יש דברים שאתה ממש חייב להקפיד להתרחק מהם. אלה הם דברים ירוקים איומים שנקראים קרובי ניצנים. הם מסוכנים. הדבר האחר הם כלבים. כלבים הם חיות מזילות ריר שנובחות הו הו. בדיוק כך. אוי ובוי, הוא מתקרב. מהר! אני אסלק אותו מכאן מיד. איך בדיוק תסלק אותו? אני אסלק אותו מכאן מיד. לא! ניקח מכאן מה שאנחנו צריכים ונחזור מיד לגן. לא אתן לך לפתוח במלחמת כוכבים. הילד מסכן כל כך הצטער שאיבד את הצעצוע. עליי להשיב לו את זה.
מסתבר שזה לא כל כך פשוט. אני לא מצליחה. אני זקוקה לעזרה. החללית נעלמה. איבדתי את דרכי בחלל. אני יודע. איבדתי את דרכי בחלל. לעולם לא תמצא אותה אם לא נמצא את החללית. תראה, יש כאן סימנים מוזרים על העשב. אחריי. או! אני מהמאדים. כן, ואתה חוזר לשם. בוא, עזור לי לדחוף. איך הצליח להודיע לילד הקטן איפה החללית שלו נמצאת? יש לי רעיון. תראה, זה משטח הנסיקה. נשתמש בזה להכניס אותך למסלול בחלל. דיקה, 2, 3, 4. הצילו, הצילו. איבדתי את דרכי בחלל. זו החללית שלי? לא, אין כאן איש. לא נורא. האוטו שלי. אתה זוכר מה תאמר להם כשתחזור למאדים? איבדתי את דרכי בחלל. כבר מצאת את דרכך. אתה חוזר הביתה. מה תגיד להם? אני מהמאדים. אוף, הם כבר יודעים את זה. תאמר להם שפגשת אותי, דובון חשוב ביותר, ואם הם מתכננים מסע בחלל, אני מעוניין. בסדר? איבדתי את דרכי בחלל. עוד פעם, אל תגיד את זה שוב. בסדר? אוי ואבוי, זה נעלם. מבצע חזרה על המאדים. היכונו לספירה לאחור. 10, 9, 8, 7. מספיק, חוזרים הביתה. אבל אבא, הבובה, היא הלכה להביא לי את החללית, אני ראיתי. נכון, אבל מאוחר ואתה עייף. ניקח את המכונית שלך ונלך הביתה. לא, עזוב! 3, 2, 1, ו... שלי. איך זה קרה? זו הבובה. איזו בובה? שהייתה שם. הולכים לישון. איפה היית? כאן. הפסדת את שיגור החללית. הם בדרך הביתה. ראיתי. אז את מודה שראית את החללית טסה בשמיים. זה צעצוע. לא. כן? זה רק מפני שאת לא מבינה במכונות. מי אמר? אני! מה יש לך שם? נראה כמו מכונה. הוא תוקף אותך. חני, עזרי לי! לא יכולה, אני לא מבינה במכונות. חני! אבא, משהו קרה לרובוט שלי. אתה צריך לישון. איבדתי את דרכי בחלל. אני מהמאדים. אני שונא כרוב ניצנים. תראי, הנה חללית. לא, זה רק אווירון. לחללית מבסיס השיגור. נסיעה טובה. עכשיו את מאמינה? חני? בובות.
Thank you.